אוקיי, שלום לכולם וברוכים הבאים למדריך של איך בעצם להשתמש בצ'יטים במשחק קליקר הירוז. אני אישית לא משתמש בצ'יטים האלה כי זה הורס את הכיף, אבל אני מביא את זה למי שכן רוצה. טוב, אז זה משתמש לי בינתיים. עשיתי סוג של ריסט כדי להשיג הירו סול אחד. בינתיים אני לא ממש מתקדם, בכלל לא. טוב, אז זה האתר, אני אשים אותו בדסקריפשן. בעצם זה נראה טיפה חרטה, אבל דווקא לא. ניסיתי. בעצם אתם כותבים כל מה שאתם רוצים שיהיה לכם, ואז זה ממיר לכם את זה לקוד של אימפורט, ואני בעצם מראה לכם איך משתמשים בזה. אם תשימו יותר מדי פרטים, כנראה שהאינטרנט יתקע לכם ותקבלו קראש או משהו. אז אני אשים מספר שהוא נורמלי. זה מיליון, מיליארד. מספרים כאלה האינטרנט יתקע לכם לכמה שניות, אבל יחזור לעצמו. איזה שלב אני רוצה להיות? אני רוצה להיות בשלב 93 נניח. פה נשים 50, 300, סתם אני עושה עכשיו כל מיני דברים. ופה למטה אני עושה, פה לא שמתי כלום, שימו לב, אני עושה generate. עכשיו הנה, עכשיו מופיע לנו הקוד, אנחנו לוחצים על הטקסט או קונטרול A וקונטרול C, או לוחצים פעמיים פשוט ואז קונטרול C. עכשיו אני אפתח את זה בחלון חדש מוסתר כדי לא להרוס לעצמי את מה שיש לי כבר. אני כותב קליקר הירוז, פליי. אני שונא את הרעש הזה. אני בא, עושה על ההגדרות, אימפורט, ואז קונטרול V. זה בעצם הקוד שקיבלנו באתר של ההאקים. אני לוחץ על אימפורט. עכשיו האינטרנט יתקע לנו לכמה שניות, זה בסדר. הנה, כמו שאתם רואים, שלב 93, לא מוריד כלום, אין לי כלום, 1000Q, שזה בעצם כמה ששמנו לעצמנו. אני יכול להתחיל לקנות לעצמי. ויש עוד משהו שאפשר לעשות. נניח שאני אעשה ריסט, אז אני בא שוב לאתר, ואחרי אני בעצם יכול לעשות שיהיה לי פה 0 נניח, ופה למטה באחרון שיהיה לי 500. אז בואו נראה, damage multiplier נעשה גם 500, ונסמן פה את כל השדרוגים. עכשיו generate תיק. בוא נקווה שזה לא עשה לנו בעיות לאינטרנט, נקווה שלא. אוקיי, אתם יכולים לראות שזה אפילו לא סופר את הראשון, יש לנו פה רק את זה. אופה, יש עוד אחד. אפשר להתחיל להתקדם ופשוט נעשה פה בנוסף ל-500 ול-500. לא, פה נעשה 10,000 ופה מיליון. אז נעשה בשלב שנהיה, נעשה 100. generate. ועכשיו זה קוד משופר. אימפורט. ואופה, אפילו את השלב 100 זה לא סופר. וואו. טוב, עד כאן הצ'יטים. הנה, עכשיו קיבלנו גליידד. קיבלנו 5 הירוס רול, ואפשר להתחיל הכל מההתחלה. טוב, מקווה שנהנתם. ביי ביי.
אוקיי, אז אחרי שזה נכנסנו, נתחיל. המטרה זה בעצם להרוג כמה שיותר יצורים ולעלות כמה שיותר רמות. פה כתוב לנו מה אנחנו יכולים לקנות, כתוב לנו כמה אנחנו מורידים ללחיצה 1, מה ה-DPS, כמה אנחנו מורידים בשנייה אוטומטית, וכמה הרגנו בשלב. אז נגיע ל-10. כל פעם שתהרגו מפלצת יצא לכם גולד, אתם יכולים לקחת את זה או לחכות את זה ייקח לכם לבד. אז פה בואו נגיע ל-10. אוקיי, הגעתי ל-10, וכמו שאתם יכולים לראות יש לי 10 גולד. בואו נשים את זה פה שיהיה לנו יותר נוח. יש לי 10 גולד. פה כמו שאתם רואים עלה לנו עוד שלב, אפשר ללחוץ ולעלות רמה. אוקיי, עכשיו אחרי שיש לנו פה 5 כאלה נקנה. עכשיו בעצם זה שיהיה לנו את עצמת התקפה ל2. אני עכשיו חוסך ל50. נתראה. אוקיי, אז הגעתי בו ל50. על הדרך שדרגתי את זה ל4, אחרי אני מרוויח 5 ללחיצה. אני עכשיו בשלב 4 ויש לנו פה 50. בלחיצה על זה אתם יכולים לראות 5 DPS, שזה אומר, לא כל כך יודע פר סקנד. זה בעצם מורג לנו אותם 5 HP לשנייה כאילו, וזה טוב אם אתם רוצים להיות מחוץ למחשב, ללכת שנייה לסלון, לראות טלוויזיה בזמן הבית ספר, מה שאתם רוצים. אתם יכולים להשאיר את זה בדולק, לחזור ולראות כמה מיליונים, סתם דוגמה. טוב, אז אני אמשיך קצת, אני כבר אבוא עם מתקונים. אוקיי, אחרי אני רוצה להראות לכם משהו בעצם שבערך כל 5 רמות זה קורה. בעצם יש לכם אתגר שאם אתם לא עוברים אותו, אתם צריכים לעשות אותו עוד פעם. תוך 30 שניות אתם צריכים להוריד ככה וככה HP. לרוב זה די קשה, אבל בעזרת הלחיצות בשלבים הראשונים זה קל. טוב, אם לא בא לי בעצם לעשות את זה, אז אני חוסך עוד קצת, ותראו מה יקרה. אוקיי, מה שעשיתי זה בעצם שדרגתי את זה ל10 עגול, והשגתי מהקוינס, כי פה אתם רואים שכתוב קוסט מהגולדס. אז אחרי אני לוחץ על זה בעצם, וזה מביא לי פאוור אפ. עכשיו זה שדרג לי את הקליק דמג' ל21, ועכשיו אני בעצם יכול להיות מולו בקלות. הנה, לרוב מקבלים הרבה גולד ואז ממשיכים הלאה. וככה זה הלאה בעצם. עכשיו תראו אותי בשלב די מתקדם באותו משחק בול אחרי בערך חצי שעה.